מדרגים 5 שוטגנים בלי לדעת מה השוטגן הבא. אוקיי, השוטגן הראשון הוא בעצם מהצ'פטר והעונה של פיטר גריפין, בעצם צ'פטר 5 סיזן 1. אני אשים אותו בסביר. אוקיי, השוטגן השני זה בעצם צ'ארד שוטגן. זה בעצם שוטגן ישן מצ'פטר 2. אני לא כזה אוהב אותו כי זה תמיד הרס לעשות איתו קליפים וזה, כי היית צריך לטעון אותו וזה, אז אני אשים אותו בגרוע. השוטגן השלישי הוא בעצם הדאבל ברל. לדעתי זה השוטגן ממש גרוע, כי היה בו רק 2 כדורים והיה באמת קשה להרוג איתו. הייתי שם אותו נראה לי בשוטגן הכי גרוע שהאנושות ראתה. אוקיי, השוטגן הרביעי הוא בעצם הפאמפ. אם זה בעצם נגיד הפאמפ של פעם שהיה ממש מוריד 200 ומשהו והוא היה ממש טוב, אז לדעתי כאילו הוא היה הכי כיף לשחק איתו, הוא היה מטורף, לדעתי הוא הולך לגוט. אוקיי, השוטגן האחרון והחמישי זה הגייטקיפר. אוקיי, זה בעצם מסיזן 2 בצ'פטר 5 עם כל האלים וזה. הוא היה האמת די טוב, לפעמים זה יצבן שהיה בו 3 כדורים והיית צריך לטעון את כל המחסנית כדי לראות איתו, אז אני אשים אותו בגלל זה בטוב מאוד. תגיבו מה הדירוג שלכם ושימו סאב ולייק אם בא לכם.